עכשיו, את חטאי אני מודה, אנחנו פוגש אותי פעם בשבועיים ואומר, מצאנו מערה, עד שאני מגיע לוקח זמן, אבל אחרי כמה שבועות יצאנו לפה, דוד תמיד הגיע לפה חנן אשל, והסתבר שהוא באמת מצא מערה מאוד מעניינת ב... אולי תשב כאן מול אנשים, כי לא שומעים אותם בקטע הזה, אתה מדבר על הוואדי פשוט. אני מדבר על הוואדי, זה הכי טוב, אני יושב פה על הסדר. לא, שב גבוה, אבל נשב מול כולם. דבר אל העצים ואל האבנים. כי האדם עץ השדה... אומר, תתחיל לשיר לשלום הארץ, זה הכי מסוכן. טוב. זהו, ב-1990, אנחנו בחור בשם נחום דרדיק מסתובב פה במדבר ועולה על פתח של מערה, מערה מעניינת מאוד במצוק, עם זוג פתחים. הוא עולה עליה ומוצא את עצמו בחלל גדול, דרך אגב, מערות. נדמה לנו שאנחנו מכירים את כל המערות במדבר יהודה, בערך פעם בחצי שנה אנחנו נופלים על מערה חדשה. לפעמים נקיק קטן מאוד, בגודל של חצי מטר. נפתח לנו למערכת מאוד מאוד גדולה. בסדר, פה זה יותר פשוט, כי אם נסתכל על הסלעים שאנחנו נשענים עליהם, נבין שאנחנו כאן נמצאים בתוך איזושהי מערכת של מאוד פורמה שרואים את זה. רואים את הסדקים שמפרידים בין שכבות הסלע העליונות והתחתונות, רואים אותם את השברים האופקיים עם הרבה הרבה ברקציה, הרבה הרבה שברים קטנים בפנים, ואותם חוצים מלמעלה למטה שברים, הנה כמו השבר הנחמד הזה פה בצד. ברגע שמגיעים גם שברים אופקיים ויש לנו תערובת של שברים, שבר, חבר'ה, פעם ב-90 שנה יש במדבר יהודה רעידת אדמה חזקה, אנחנו מצפים לה ברעידת אדמה חזקה שוברת סלעים. האחרונה הייתה בדיוק לפני 90 שנה. בדיוק. רבותיי, אנחנו כמעט, 1927. שנייה לפני. כן, 1927, שנייה לפני, ואנחנו בהחלט, צה"ל מתכונן ואנחנו מתכונן ואנחנו יודעים שזה יגיע. בסדר? אבל זה יוצר שברים. המים! מהחורף, בעיקר מהחורף האחרונים, שיחסית סטטיים ובסופו של דבר קולטים הרבה הרבה דו תחמוצת הפחמן והופכים להיות מעין סודה כזאת חומצית, זה המים שיוצרים לנו את הכי הרבה בעיות בקומקומים, כי הם ממיסים לנו את ה... הם מכילים תמס, כמות גבוהה מאוד של תמס גירני, הם חודרים לתוך הסקים האלה, יושבים בתוכם ובסופו של דבר, אם יש לי פה איזשהו סדק אנכי וסדק חופקי, למרות שהוא התמלא בינתיים בכל מיני חומרים, תיווצר לי פה מערה. עכשיו, המערות האלה הן דבר מאוד מתסכל, כי המערות האלה הן מערות שהטבע יצר, לא לגודל שלנו. אז יש לנו מערות גדולות שאנחנו יודעים שהן קיימות, ואנחנו כולנו היינו בתוכן. הדוגמה אולי הכי מפורסמת זה האף של הדרקון ליד בית ספר שדה עין גדי, מעל בית ספר שדה עין גדי. מערה ענקית, איך אנחנו יודעים שהיא ענקית? כי בחורף עולים משם כמויות אדירות של אוויר חם ועדים. זאת אומרת, יש שם אטמוספירה פנימית משלה. שני חורים בסך הכל מחברים אותה לפני השטח, וככה בחורף אתה רואה את העדים יוצאים, זה נהיה כמו איזה אף של דרקון, והמדריכות של בית ספר שדה עין גדי. מזמן בכלל זה אף של הדרקון, קומה העליונה של המערה קיימת, אבל היא ממוטטת, היא לא, אנחנו מכירים את הטרוורטינים שלה. גם המערכת שלה, ניכנס למערכת דו-מפלסית, יש לה המשכים, לא המשכים לגודל אנושי. יש המשכים שדרכם עוברת רוח, סימן שיש פתחים בצד השני, סימן שיש חללים עם אטמוספירות גדולות. אנחנו מדברים על חומר מאוד מאוד ומעניין. אנחנו נמצאים על הגג של תצורת יהודה, המערות האלה מערות מאוד מאוד מוזרות, כי הם נוצרו על ידי מים לא שהגיעו מלמעלה, אלא שהגיעו מלמטה. בסדר? איך מים מגיעים מלמטה? אנחנו נמצאים במדרון המאוד מאוד מאוד תלול של הרי יהודה, באזורי הכפיפה, רואים את הכפיפה? ממש, כשהכפיפות מתפתחות בצורה מאוד מאוד דרמטית, לדוגמה בנחל חריטון, לדוגמה בנחל קינה, לדוגמה ליד המפלים של ואדי דליה, אני בכוונה הזכרתי פה אזורים שלידם יש במפל הגדול של נחל קידוד, בסדר? בקמר קנאים, בכל נקודה כזאת יש אחד מהמערות הגדולות של מדבר יהודה, בסדר? ההבנה שלנו היום את המערות זה דבר הרבה יותר מורכב, כי המערות האלה נוצרו כשעוד היה גיר רך למעלה מחבורת הצופים, מעין פקק גדול של גיר, המים זרמו בלחץ מלמטה ויצרו חללים מלאי מים, זאת אומרת זה לא איזושהי זרימה של מים שיוצרת מערה, אלא חללים עגולים מלאי מים, לאט לאט המים ירדו ונוצרו חללים, אבל אנחנו מדברים באמת על מערכות שיש להם כמה מפלסים, כי מים כאלה מפלסים למעלה ויוצרים כל מיני פעילויות. הראשונים שמתעדים את זה, זה נוסעים במאה ה-19,
שנות ה-60, 70, של המאה ה-19 כבר מסתובבים בנחל חריטון, מתעדים את המערה, לא טוב במיוחד, אבל מתעדים, ממפים אותה. בשנות ה-20, רנה נביל הצרפתי עושה מחקר נוסף על מערות פה באזור הזה, אבל הבום הגדול, והוא הבום האדיר של כולנו, קורה ב-1947, כשרואה בדואי בשם מוחמד אדיב, יורד את המצוק לכיוון חרבת קומראן על ים המלח, זורק אבן לתוך מערה קטנה, שומע כמה קדים נשברים ומוצא את מה שלימים ייקרא מגילות ים המלח. מדובר במגילות שקודם כל עבור כל בדואי שגר פה שוות המון כסף. כשאני מדבר על המון כסף אני מדבר על מיליונים. מהר מאוד הבדואים לומדים את זה, קוראים את זה לקרעים קטנים, וב-1953-54 הבדואים יעשו צעד אחד הלאה, הם ירדו 16 קילומטר מדרום לקומראן בנחל שנקרא ואדי מורבעת, עם שלוש מערות בצורה מרובעת, בסדר, על שמם הנחל, וימצאו תיק של שליח של אחד מהפקידים של בר כוכבא, ובתוכו קבוצה גדולה מאוד של איגרות, הם האיגרות הראשונות של בר כוכבא. זה כמובן עורר עניין גדול מאוד, ב-1961 בבית ספר האמריקאי ירד לשומרון וימצא את מערות ואדי דליה, את השלב הראשון שלהם. עוד קבוצה של מכתבים, לא ניגע בהם, מכתבים ששווים המון כסף. אותם שודדי מערות שעבדו בקומראן, האמריקאים סחרו אותם כדי שהם יחפרו בשומרון. ב-1960, למעשה ב-1959, מגיעים לכל מיני סוחרי עתיקות בירושלים, המון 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 קטעי מגילות. מה שהבדואים עשו, הם מצאו איזה תעודה, הם קראו אותה ל-20 חתיכות, הם כל חתיכה מכרו בנפרד. הגיעו הרבה קרעים, והשמועות היו שהם נמצאו בנחל צאלים. בעקבות הדבר הזה מתארגנות שני משלחות, משלחת אחת כבר עבדה בשטח, מתארגנתו של יוחנן אהרוני, כבר בשנות ה-50 מסתובבת פה, אבל שני משלחות גדולות. המשלחות האלה סוקרות במבצע שנקרא מבצע מדבר יהודה, כל הרכס שמדרום לקו הירוק, הקו הירוק מתחיל בעין גדי אז, וכל הרכס עד נחל צאלים נסרק, נמצאו מאות ממצאים, עלו על עשרות רבות מאוד של מערות. המערות הגדולות והמפורסמות ביותר הן מערת האיגרות בנחל חבר, הן מערה שנמצאו בה המון ממצאים, כולל סלים מלאים מטמונים, חפצי בית ושני ארכיוני תעודות גדולות וחשובות מתקופת המרד, ממצאים שתופסים מקום גדול ונכבד במוזיאון ישראל. רק כדי שנבין על מה אני מדבר, ברד שלי פה, מה לוקחת לעצמה אישה שבורחת למדבר יהודה? דבר ראשון, היא לוקחת מראה, בסדר? היא לוקחת כלי אוכל, היא לוקחת מראה, היא לוקחת ציוד. אולי הדבר המרשים ביותר שנתגלה אי פעם במדבר יהודה, זה קערת זכוכית בגודל כזה. עכשיו, היא הקערת זכוכית היפה ביותר בעולם. אין שום דבר שמתקרב אליה מהתקופה הרומית. בואו נחשוב שהקערה הנחמדה הזאת, הקערה הגדולה הענקית הזאת, נעשתה כולה ביד, היא נראית כאילו שעשו אותה במכונה. היא שווה כפר אז, היא שלמה לחלוטין. תראה גם לפה. כפר אז היא נחשבה כנראה לאחד מהפריטים היקרים ביותר שהיה בכפר עין גדי, שהוא אחד מהכפרים העשירים בארץ. אני מניח שזה היה שווה כמה וכמה מבנים, היה שווה כמה מיליונים של אז. האדם שבורח לאותה מערה בנחל חבר, עוטף אותה בנצרי דקלים, מעלה אותה למערה, קובר אותה עמוק במערה, והיא כאילו שיצאה היום מהניילון. אפשר לראות? קערה זכוכית, בגודל כזה. ואיפה היא עכשיו? היא במוזיאון ישראל, היא נחשבת לאחד מהפריטים, היא נחשבת לפריט הזכוכית היפה ביותר שנמצא במזרח התיכון. מה אתה לוקח איתך כשאתה נכנס למערה? חשוכה. מראה. לא מראה אחת, אלא שניים, כדי שתוכל להסתרק. בדיקת האור לא צריכה אור מבחוץ. לא צריכים אור, מי צריך אור? נשק, פיקיונות, סכינים, ראשי חיצים. עלות בכמות מאוד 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 גדולה. הדבר אולי היפה והחשוב ביותר במדבר יהודה, דווקא החומר הלא מתכלה. החומר המתכלה,
ברזל אתה מוצא בחפירות ארכיאולוגיות אחרות, אבן אתה מוצא בחפירות, אבל בד ונייר אתה מוצא במדבר יהודה בכמות גדולה מאוד. בפעם הראשונה מצאנו בדים ובגדים שלמים ימי בית שני, אופנת בת עין של היום בהחלט יכולה על מה לסמוך. תלית ציפונית ויפה, ואנחנו מכירים קרוב ל-70 בדים, 30 סלים, וזה פרק מאוד מאוד חשוב בקבוצה. אנחנו מצאנו גם את האנשים עצמם. כך הם נראים. אחרי 2,000 שנה. הם לא כל כך מדברים, אבל מהשלדים אפשר ללמד הרבה. נמצאו גם תעודות, אני רק אקרא אחת, את התעודה המפורסמת ביותר שמחברת אותנו לאזור הזה, שמעון, הלא הוא שמעון בר כוכבה או שמעון בר כוסיבא, מפקד המרד, שולח מכתב ליהושע בן מנשה שגר לו בקריית ארבע, עדיין בקריית ארבע. שלחתי לך טרן חמרין, די תשלח עם הון גברין, לוט יונתן בן בעיין ולוט מסבלה די עמרן וישלחן למחנה יעלותך לולבין ואתרוגים. נותן הוראה, חבותיי, אנחנו הולכים לחוגוג חג סוכות, לולבין ואתרוגים זה דבר מאוד חשוב במרד, זה סמל שמופיע למטבעות, הוא שולח משלחת מאזור מדבר יהודה לרמת המדבר, אולי אפילו המשלחת עוברת פה באיזשהו מקום, וכותף את הלולבים והאתרוגים מאזור הר חברון. זה הסיפור של שנות ה-60, בסדר, 1960-61, משלחות האלה חוזרות, הרעש גדול מאוד, הד אדיר, וייקח זמן עד שיחזרו אל המדבר. יש בן אדם אחד שממשיך לטייל בלי הפסקה במדבר. שנייה, איפה הפכו? בן אדם אחד, אני ככה עם כובע גרב וכולי מוזר יושב לידו. לבן אדם קוראים פסח בר אדון. הוא היה בחור שאף פעם לא הצליח לגמור את הדוקטורט שלו, אבל הוא היה איש מדבר מובהק, הוא היה הכיר כל סלע במדבר יהודה, והוא חי שנים בתוך המדבר. הוא הכיר כל סלע, מצא כל מערה. והוא הסורק הגדול, אחרי מלחמת ששת הימים, הוא חוזר למדבר והוא מתניע מערכת חיפושים חדשה. שהצטרפו אליה חבר'ה חדשים כמו חנן אשל יותר מאוחר, ורוי פורט, והם מתחילים לסובב במדבר יהודה ולגלות דברים חדשים. אנחנו נמצאים למעשה באמצע התהליך, לפני חודש בערך הוציא המלחם אטלס, שנקרא אטלס מדבר יהודה, עם המערות הגדולות של המדבר, אבל גם באטלס הזה יש לו שם מערה שמצא פסח, ועדיין המלחם עוד לא מצא אותה, אז הוא כותב, יש, אנחנו יודעים שיש מערה שפסח מצא, אבל אנחנו עדיין לא יודעים איפה היא. מדובר אולי בתגליות המעניינות והמרתקות ביותר שיש במדבר, אבל כדי להמשיך לדבר על זה, כמובן אנחנו ממשיכים ללכת. לוחמי בר כוכבא שלהם נמלטו, הלוחמים האחרונים של עם ישראל. אני ממש מרגיש, אולי זה פיוטי קצת, אבל ממש מרגיש את הלחיצת יד של אותם לוחמים אחרונים שלוחצים את ידינו, מעבירים לנו את השרביט, ואני חושב שזה באמת... שמעתם אותם עונים לנו לקדיש, הם ענו לנו לקדיש. ההד כאן עדיין עונה, אותו הד מאותם שנים. כן, כן. וכשאנחנו מדברים על גיבורים, גיבורי בני דורנו, אז אלעזר ליבוביץ' בהחלט עומד מול עיניי. אני אציג את עצמי, לי קוראים אורי, אני חבר ילדות של אלעזר, ובעצם כל המסע הזה שמתנהל במקביל אלינו, יש קבוצה שהולכת 60 איש שהולכים מתל זיף, אחת מערי המלוכה החשובות של בית ראשון, וקבוצת ג'יפאים, 20 ג'יפאים שנוסעים עכשיו ברמת מדבר יהודה. כל הטיולים האלה סך הכל, ברוך השם, כ-200 איש לזכרו של אלעזר ליבוביץ'. כמה מילים על האדם ולמה החלטנו להנציח את זכרו בדרך הזאת. אלעזר ליבוביץ', יליד חברון, שמילדות אפשר להגיד ששלושת התכונות שאפיינו אותו, ושוב, תמיד אוהבים אחרי מות קדושים אמור להגיד דברים על האנשים שנפטרו, אבל כל מי שהכיר אותו יכול להגיד שחסד, גבורה ואמת, כמו מידותיהם של האבות, זה היה המידות שאפיינו אותו.
כשאני אומר חסד, אני מתכוון לזה שבכיתה י' הוא עוזב את, את הישיבה, הולך לעבוד אצל אברי ומקבל כל שבוע כמה מאות שקלים דמי כיס, לקנות לעצמו קצת צ'ופרים ובעיקר נובלס, ואחרי שנה פתאום הוא תופס את עצמו ואומר, שנייה, קיבלתי כל חודש דמי כיס, כמה מאות שקלים, זה הצטבר לכמה אלפים ולא נתתי מעשרות. אז הוא לוקח סטפה, וילד בסוף כיתה י', אני זוכר את זה, מסתובב בתחנה מרכזית, ונותן לכל עני שהוא רואה, עניים עמומים, נותן להם שטרות של 100, 200, 50, וזה אלעזר. גבורה, אז אלעזר ידע שהוא יירצח על קידוש השם, הוא אמר את זה. כשהוא נרצח, כששמענו שהוא נרצח, חלק מהחברים נכנסו ישר לבית, שאלו את יוסי, את האבא, איפה הצוואה שלו? ויוסי היה עמום, הוא אומר, חבר'ה, הוא בן 21. איזה צוואה? ואומרים לו, הוא ידע, הוא בטוח השאיר צוואה, וחיפשו את הצוואה, צוואה מאוד מיוחדת שלא נספר עליה כעת. סיפור בפני עצמו. אמת, אז אלעזר הוא איש האמת, והוא אומר את האמת הזאת לכל מי שרוצה או לא רוצה, אם זה המורים בכיתה, המנהלים, המח"ט, המפקדים, לאורך כל הדרך. אז זה אלעזר ליבוביץ', שהוא בהחלט, ממש אני רואה אותו כאן בתוך המערה, אחד מהלוחמים של בר כוכבא, הוא היה משתלב מצוין. מה פתאום, הרומאים יגידו לנו מה לעשות? אז זה בהחלט הדמות של שמאי, שמאי אלעזר, כך הוא נקרא. כן, וביום ההולדת ה-21 שלו, משתחרר מהצבא, היה בעורב נחל, נוסע מהבסיס חזרה הביתה, במקרר, בחברון, אצל ההורים, הוגת יום הולדת, כבר כולם מחכים שהוא יגיע ויחגגו יום הולדת, אבל ממש כאן מעלינו על הכביש. הוא לוקח בדרך זוג שהתחתן כרגע. נכון, לוקח זוג שהתחתן שבע ברכות, והם נוסעים ביחד וכל הדרך שירה וריקודים. ואלעזר תמיד היה נוסע עם הנשק דרוך, כי הוא ידע שמשהו יקרה, דווקא בנסיעה הזאת הנשק לא היה דרוך, ומחבל כאן למעלה, ממתין לו. יורה, אלעזר מצליח להמשיך בנסיעה, לעבב למשפחת דיקשטיין שנוסעת מולו, הם לא מבינים את היבובים וגם הם נקלעים לאותו מערב ירי. יוסף חנה, בני הזוג והבן הקטן שובאל, גם הם נרצחים. ממש כאן מעלינו, וההורים שמחכים לבנם, במקום לחגוג יום הולדת, אנחנו קוראים אותו. שזה היה יום אחד לפני יום פרעות תרפ"ט. פרעות תרפ"ט זה י"ח אב. והוא נרצח מיוזיין באב, והוא נקבר לידם בבית העלמין העתיק בחברון. ממש המשך של פרעות תרפ"ט, לידם הוא צמוד נקבר בחלקה צבאית שנפתחה, שלפני שנה נוסף אליה גם בניה שראל, השם ייקום דמו. אני רק אסיים את הדברים עכשיו, אני רק אגיד שאנחנו החלטנו, החברים, אמנם אזכרה ביום השנה הראשון, יש אזכרה ועצב, אבל חבר'ה, זה גם היום הולדת שלו, אמרנו לעצמנו, והחלטנו שאנחנו הולכים גם לחגוג. הבאנו כאן זמרים לאנדרטה למעלה, ועשינו טיול, ומאז, במשך 12 שנה, כל שנה אנחנו צועדים כאן בשבילים, ואנחנו מנסים באמת לשמר את זכרו של אלעזר, להביא אנשים, השבילים האלה שהרבה מאוד שנים לא ראו כל כך הרבה רגליים יהודיות הולכות בהם, זה בעצם הצבא שאנחנו מנסים להמשיך, הצבא של אלעזר. ארי. כן, עוד שתי דברים, קודם כל אלעזר נפח במשפט. ואחד מהדברים המדהימים היה לראות את המשפחה, שהיה הוא יצא. אחר, כמעט את הבית אל מורד, ונשאר חדר תיאור, תיאת האוכלה והמשפחה, שבאת רגילה לגמרי. מושבים, שרים של השבת, מטיילים, לגמרי, איך שיצא השבת המשפחה נפצה להלם של עבר. אבל שבת שלמה, ביד ברזל, מחמקות במשפחה עם יכולות נוציות מדהימות. אז קודם כל, הגענו לפה מאוחר מדי, ולא סתם, היינו צריכים לצאת הרבה יותר מוקדם. אבל מתו להעביר חם, ואנחנו מגבלים, אני רוצה לצאת ולחזור חי. ובצהריים היה פה חום עיני, ואני התלבטתי אם בכלל נצא, אז הגענו לפה. אני מבטיח, וזה כבר להפיל על אורי, לבצע פה טיול סתיו או טיול אביב, לבלות במערה את השלוש שעות שמגיעות לה, בסדר? ועדיף אחרי גשם, ואז אפשר גם לשחות בגבים שנמצאים מתחתנו, וזה יכול להיות חוויה אדירה. מצוין. כמה מילים, ואז למעשה נשלים את החוב. כמה מילים על המערה. המערה הזאת, אם שמתם לב, היא מערה שדי קשה למצוא אותה, לכן הייתי צריך לעלות על הרכס, אני חושב שאני אגיע עד לפה ואז אני אראה אותה. כשהולכים למטה בערוץ פורולמי. וזה גרם ללוחמים לבחור בה כמקום מפלט.
ב-1900, בחנוכה של שנת 900, ב-1991, דף שם א', מגיע לפה צוות של בית ספר שדה, בפיקודם של שני אנשים יקרים שאינם כבר איתנו, חנן אשל ובעיקר דוד עמית שהוביל פה את העסק. דוד עמית זיכרונו, שניהם זיכרונם לברכה. ספר שדה, אתה מתכוון ספר שדה, עמוס פרינקין הגיע אחר כך. עמוס פרינקין ביצע את המחקר הגיאולוגי של המערה אחרי שמצאו אותה. בסדר? יפה מאוד, פינקו אותי. אוקיי. אז קודם כל מגיעים לפה דוד עמית עם קבוצה של מדריכים ומדריכות של בית ספר שדה. עבדכם הנאמן היה פה קצת לפני כן ביחד עם דוד ועם נחום לנסות להבין מה זה. ותוך כדי זחילה, בסדר, אחת המדריכות אומרת, מצאתי מטבע. מטבעות בתוך מערה מוצאים לא הרבה, אבל מוצאים פה מטבע ברונזה ושם מטבע ברונזה. אומרים לטוב, תשאיר את זה במקום, נבוא לצלם. מגיעים, עומדים לצלם ועומדים המומים. התברר שמדובר במטבע של סלע כסף, מטבע כסף גדולה ממי מרד בר כוכבא. 2,000 מטבעות כאלה עד היום נמצאו על ידי שודדים, עד אז, בינתיים מצאו עוד. זה הסלע הראשון שמצאנו בתוך מערה, בתוך קונטקסט ארכיאולוגי מובהק. לוחמי בר כוכבא לוקחים את אותו סלע שיש עליו את ארבעת המינים, ולכן מתחבר לנו היטב את סיפור ארבעת המינים באיגרת מוואדי מורבה. ותוך כדי זחילה, אולי כניסה למערה, הסלע נשמט מהם. לא רק סלע מצאנו, מצאנו כלי אוכל, כלי זכוכית, שרידים של מזון, במדבר יהודה מוצאים רבותיי, חתיכות עץ, מצאנו קליפות של אגוזים ושל תמרים, והיו מתכוונים שאנחנו מכירים את המערה עד לסוף. עכשיו, כיוון שמדובר במערה שהיא מערה שנוצרה בלחץ ודוסי, זאת אומרת נוצרה על ידי מים שחדרו מלמטה, יש לה הרבה פעמים קומה שנייה. לא תמיד מוצאים אותה. ולפני... ב-1910, ביקור ארוך בתוך המערה, מסתובבות בתוך המערה, ואנחנו מרימים זרקור למעלה, מגלים איזה פתח, מאוד קשה לטפס אליו. טיפוס חשוף, בלי יתדות, בסופו של דבר בועז, אחד המלכה, מגיע את הפתח למעלה, ומוצא אגף שלם, אגף המערבי, אזור שלם עם רגעים נוספים, עם מרד בכוכבא, אפילו רגעים של איזשהו בנייה בתוך המערה. מדובר במערה שהמיקום שלה הוא ברור, כל מי שיושב פה למעלה לא נראה על ידי מי שנמצא מעלינו, אבל כן יכול לראות מי מסתובב פה ולהלך דימה. כיוון שיש פה מספר מכילות שהן מכילות מאוד מאוד צרות, מי ששולט עליהן הוא מוגן ומבוצר, ובטח, ובטח, שמי שמכיר את האגף המערבי העליון, וזה דבר שאתה לא רואה כשאתה מכיר את המערה, ויושב שם בפנים, בטוח לחלוטין. מערות במדבר יהודה, אנחנו מכירים סדרה של מערות גיר הגדולות בארץ, מפורסמת ביותר של... היא חריטון, קרוב ל-4 קילומטר, בסדר? אחרי זה יש לנו את מערת אלמה בגליל, קצת חורגת מהמערה שלנו, אני מדבר על מערות גיר, יש לנו מערות מלח יותר גדולות. אחרי זה יש לנו את מערת נחל קינה, מדרום לערד, מערה מדהימה שלא ניתנת כרגע לטיול, היא כולה נגועה בקדחת מערות אלימה וצפופה, וכיוון שצריך לזחול שם זחילות גחון, היחיד שיכול לזחול שם כרגע זה אני, בסדר, לי הייתה קדחת, אני מחוסן, אתם לא. אוקיי? אחריה יש לנו את מערות, עוד מספר מערות גדולות, מערת הצבוע ונחל זוהר, 2.5 קילומטר וחצי, מערת קידוד ומערת מערת קנאים, בסדר? ומערת קידוד, כולם למעשה באותם כפיפות סלע, שבואו נחשוב על זרימת המים של המעיינות שירדו מהרי יהודה, יורדים פה, הם מנסים לטפס למעלה, כי יש להם לחץ של המים שמגיעים מלמעלה. הם מנסים לזרום למטה, אבל יש להם כל הזמן לחץ, אז הם עולים פה בכל סדק אפשרי, ובסופו של דבר, אם הם מצליחים ליצור חללים, הם יוצרים חללים מאוד מאוד גדולים עם
כיפות המסע, זאת אומרת, זו כיפה שהמים ימיסו עד לתקרה, ואז אתה מקבל את האולמות הגדולים, כמו אולם א' וד' פה במערה, כמו אולם... פרטית, פרטית? מערה פרטית זה מערה בסוף שהמים זורמים וממיסים אותה, בסדר? היא מערה שנוצרת בזרימה. יש פה שלב פרטי, אבל הוא השלב המאוחר יותר, רוב המערה היא בדוסק. אז בוא נזוז. אוקיי? אז אנחנו רק מציצים בפתח, וזה אומר שצריך להגיע למערה הזאת עוד פעם. כל מי שמתוסכל, רק אני לקחתי לפה את זאב שפירא ואת החבורה, אז זאב שפירא כהרגלו יוצא מלמעלה, עולה למעלה, היא יורד למטה, עולה למעלה, היא יורד למטה, עולה ומגיע למערה, שכל החבר'ה מלכים בחוץ, הוא הולך ישר, אין אצלו תוואי נוף, אז אני ירדתי בתוואי אחד, אנחנו נעלה, תראו את הרכב הצבאי שם, אנחנו נעלה לידו, ונגיע לשביל שעולה בחזרה לכפר. בעזרת השם. בעזרת השם והרגליים. אז יאללה. זזנו, בסדר? אם אנחנו רק ממצא אחרון ככה, שסוגר לנו את הממצא, החבר'ה הגיעו מכפר כנראה שנקרא יקין, פה למעלה. חבר'ה, לא, ממצא מאוד מעניין וחשוב, אולי ממצא החשוב ביותר ששכחתי לציין אותו. לפני 3 שנים, הפעולה האחרונה של חנן זל הייתה לפענח תעודה שנתפסה בידי שודדי עתיקות. והתעודה הזאת היא שטר עסקאות של מישהו שהתגרש ושילם, לא משנה, אבל עליה מופיע תאריך, שנת 4 לחורבן בישראל. ומתוך הניתוח של התעודה, מסתבר שלא מדובר במרד הגדול, אלא מדובר בלוחמים שממשיכים להישאר פה אחרי מרד בר כוכבא. עדיין מקמים פה חיים יהודים ברמה כזאת, שמי שהתגרש ושילם את הכתובה צריך לקבל שטר אישור על שילום דמי כתובה, ומונים את השנים משנת 4 לחורבן בית ישראל. כרגע השודדים מנהלים משפט בירושלים והם תובעים את התעודה הזאת לעצמם, הם מצאו אותה בשטחי הרשות. אני לא אתפלא אם בית המשפט הישראלי הגאה יחזיר את התעודה הזאת, שהיא אחת מהתעודות האחרונות שמערת בר כוכבא, לידי השודדים. ההבנה שלנו שהתעודה הזאת נשדדה פה מתוך המערה, מתוך תיק המצב של מצב ההשתמרות הוא טוב, כנראה שלחבר'ה יש עוד תעודות. יפה. שלום.